במי אתה תלך לבחור? שומע היום, אתה לא מאמין, יש אנשים שמספרים שיש אנשים חרדים מצביעים לפייגות חילוניות. רבותיי, תגידו, אנחנו רציניים? זה יכול להיות? אני שומע, אני מאמין למה שאני שומע? כבוד הרב, אז למי בוחרים? מה אתה אומר? מה אני אומר? אני אפס מרופס, בטל ובוטל, אין לי דעת. לי יש דעת אחת, אנחנו נשענים על מה שאומרים הזקנים, שעל אביך ויגד לך זקניך ויאמרו לך. גדול הדור, מרן הרב עובדיה, בנה כל החיים שלו, היה סוגר את הספר, מלהתיר עגונות, משאלות קשות ומסובכות בהלכה, והולך ומסתובב בארץ לשכנע אנשים להצביע למפלגת ש"ס, כדי להרים קרנה של תורה. ואתם תשמעו בסקרים, כל הזמן אומרים ש"ס יקבלו 4-3, אולי יעברו, הלוואי יעברו את אחוז החסימה. זה מגמתי. הם יודעים, ש"ס זה מפלגה בלתי נזכרת. אי אפשר לזכור אותם. הם אומרים, 4 נהיה 20. איפה הם יצאו אלה? מה יכול להיות? קושי 4. הלו, אני אומר לכם, רבותיי, אין לנו שאלות. אנחנו עושים, אנא עבדה דקוד שבריחו. וימינו בשם משה עבדו. גדולי תורה, הרב שלום כהן, שיבדל לחיים היום, סוגר את הספר, מסתובב בארץ כדי להגיד לאנשים, חבר'ה, תדעו לכם, זה מלחמה על הבית, זה מלחמה על התורה. זה מלחמה על החיים של הילדים הקטנים האלה שנלכו לתלמודי תורה, אם יהיה להם או לא יהיה להם. רבותיי, אל תשכחו את הזמן של לפיד היה פה, אל תשכחו מה הוא עשה, הוא ייבש את הישיבות, הוא ייבש את התורה, הם נלחמו בכל דבר שבקדושה. אני זוכר שכשאחרי שהוא ירד, אמרו, ייקח שנים לשקם את מה שהוא הרס. אז אל תשכחו, לפיד היה לבד. רבותיי, עכשיו כל אלה חברו אל עמק הסידים, כדור לעומר, תדעל, וכל הצורעים האלה ביחד. אתם יודעים? זה לא מה שהיה פעם. שכל אלה באים עכשיו עם... ויעש לו כצדקיה בן כנענה קרני ברזל ויאמר, באלה תנגח. הם אלה באים לנגוח רבותיים בכל קדוש ויקר, ותדעו לכם, אסור לנו לישון. תדעו לכם, כל אחד מאיתנו צריך לפחד ולדעת, עכשיו זה מלחמה על התורה. מי שילחם, הקדוש ברוך הוא מסתכל ואומר, זה בן שלי, אכפת לו מהתורה, מי כמוך באלים השם, מי לשם אליי? הלו! דבר עם האחים שלך, דבר עם המשפחה שלך, דבר עם חברים שלך, תגיד להם, הלו, בן אדם. אתה תצביע למפלגה של תורה, אתה תקבל ברכה. כל מקווה שיבנו, אני אומר לכם, רבותיי, תחשבו על זה רק. מרן הרב עובדיה אמר ככה, אדם יבוא לשמיים. הרב עובדיה אמר, אני מבטיח, אדם יבוא לשמיים. לא דעתי אפילו. נגידו לו, אשריך, שלום עליכם, אתה בנית הישיבה, אתה בנית המקווה. גם פה יש חרטה, אמרו, למה האמת? אני לא בניתי כלום, אני בקושי בניתי כלום לטוקים בחצר, כבוד הרב, מה הולך כאן? לא, אתה זוכר שאתה פעם הצבעת למפלגת ש"ס? בקדנציה הזאת, בארבע שנים שלהם, הם בנו מקוואות, בנו כל זה שאתה הצבעת, דעו לכם, רבותיי, שמת פתק, אתה שותף. מה זאת אומרת? תתנתי להם את הכוח. להבדיל, שמת פתק למפלגה חילונית, פתחו חנויות בשבת, זה אתה, אוטובוס נוסע בשבת, זה אתה, אתה תשלם על זה. זה אין לזה אפילו, זה לא שאלה אפילו, זה פשוט. אתה תבוא לו, שאני אגיד לך כמה ישיבות אתה החזקת. אני החזקתי ישיבות, ריבונו של עולם, הייתי לוקח הלוואה מהשכן לויבך דוד 30 אגורות, ואתה אומר לי, בניתי ישיבות, אני יכלתי לבנות מושב זקנים אולי, אין לי כסף. אתה בנית! איך? פתק, אתה זוכר? שמת? אתה בנית. יש ספק? יש אנשים באים להם. הרב, מה הרב? מה דעת הרב? מה בוחרים? יש לי דעת בכלל, אני יש לי דעת, אני בטל ובוטל כאפרה דערה. מרן הרב עובדיה זה אבא שלנו, זה הנר לרגלנו, זה האור, זה עמוד האש בקצה המחנה. הוא הלך מלפנינו, מי הרים את כל יהדות ספרד? תגידו לי, יש מישהו שיכול לחלוק על זה? מי הרים את כל יהדות ספרד? מאיפה יצאו תלמידי חכמים כאלה גדולים? זה לא, הכל זה הוא, כולנו בנים שלו. והוא היה סוגר את הספר, רבותיי, מי שיודע, אני תמיד אומר את זה. יותר קל להרים עמוד של שי של 50 טון מאשר לסגור לרב עובדיה את הספר. והוא סוגר את הספר, היה עולה על מסוק, מי שזוכר, היה הולך מעיר לעיר, מעיר לעיר, זקן, קשה לו ללכת. לא, בואו לעוד מקום, בואו נשפיע, בואו עוד ועוד ועוד. עוד יהודי יצביע ש"ס, עוד יהודי יעשה תורה פה. נגבר על החושך הזה. מרדכי היהודי לא ישב בשקט. ויזעק זעקה גדולה ומרה. מרדכי הדליק את כולם להצביע בשמו של מלך מלכי מלכים הקדוש ברוך הוא.
מרדכי היהודי ידע, אם אני לא יעשה, אף אחד לא יעשה. וכך כל יהודי צריך לדעת. אם אין אני, למי, אם אני לא יעשה, אף אחד לא יעשה. כשאתה תחיה ככה, דע לך, זה יראה אחרת. רבותיי, בידינו לנצח את המלחמה הזאת, תדעו לכם, זה מלחמה. מלחמה כפשוטו, זה מלחמה. זה מלחמה, תדעו לכם, אם יהיה פה משטר, גם בקשר לביטחון, מה יהיה פה? אם היום זה נראה ככה, מה הולך להיות כאן? השם יצילנו. השם יצילנו, אני אומר לכם. מה יהיה על האברכים? מה יהיה על תלמודי התורה? מה יהיה על הכוללים? מה יהיה על המקוואות? מה יהיה על בתי הכנסת?